פרק 4. דניאל בא במסך הריק וניסה להרגיע את מחשבותיו. הוא לא היה מופתע. הוא ראה את כל זה מגיע כבר לפני כמעט חצי שנה, כשאלה הודיעה לו שהחליטה לעזוב את לימודיה כדי להתמסר לפוליטיקה. דניאל לא אהב את זה. הוא שנא פוליטיקאים. אבל בעיקר שנא את העובדה שמי ששכנע את אלי לעשות את הצעד הזה היה לא אחר מאשר יפתח. מיד אחרי שהשתחרר מהצבא התקבל יפתח לעבודה אצל המיליארדר היהודי-רוסי אלכסנדר גלפמן. גלפמן התעשר מאוד בשנות ה-90, כשהקים את חברת האינטרנט הגדולה ברוסיה, ומאז קנה ומחר עוד מאות חברות. גלפמן, שבילה הרבה מזמנו בישראל, חיבב את הבחור הצעיר במלא הביטחון והפך את יפתח לעוזרו האישי. יפתח טס ברחבי העולם במטוס הפרטי של מעסיקו, הסתובב בחליפות בין עשירי העולם והרוויח משכורת שדניאל, לוחם הסיירת, יכול היה רק לחלום עליה. גלפנד אהב להשקיע בפוליטיקאים צעירים. יפתח הפגיש אותו עם אלאלי, וכך נולדה מפלגת הכוח הצעיר. דניאל התנגד לרעיון מהשנייה הראשונה. הוא ניסה לומר לאלאלי שיפתח משתמש בכסף של מעסיקו רק כדי לזכות שוב באהבתה, אבל לא הצליח לשנות את דעתה. החיכוכים ביניהם הלכו וגברו עד שלבסוף ארזה אלה להתחפציה ועזבה את הדירה שבה גרו. עד הרגע האחרון עוד הכחישה שיש לה עניין רומנטי כלשהו ביפתח, והנה, כמה חודשים אחר כך, היא מנשקת את יפתח מול כל המדינה. צדקתי, אמר דניאל לעצמו במרירות. צדקתי מהרגע הראשון. אבל לא היה מוכן לשכוח עכשיו ברחמים עצמיים. הוא חייב פשוט לשכוח מכל זה. יש דבר יותר חשוב בהרבה. יש מזוודה מלאה בנשק ביולוגי שמתרוצצת עכשיו אי שם בין איראן לסין. זה בטוח יותר חשוב מהאהבה הנכזבת שלו. הוא גלגל בראשו שוב ושוב את הלילה ובסמטה בטהרן. אם רק הייתי לומד סינית במקום פרסית, חשב לעצמו בתסכול. מה לעזאזל היה כתוב על המבחנות האלה? דניאל עצם את עיניו וניסה להיזכר בחמש אותיות הסיניות שהיו רשומות על גבי המבחנות. ארבע מהן צפו מיד בזיכרונו והוא שרבט אותן בזריזות על דף. לגבי האות האחרונה הוא לא היה בטוח. פתח את המחשב נייד ומצא אתר ללימוד סינית. במשך שעה ארוכה עבר באיטיות אות-אות בין אלפי סימני א' בית הסיני, עד שאיתר לבסוף אות שנראתה לו מוכרת. הוא רשם גם אותה על הדף והביט בתוצאה. זה נראה מאוד דומה למה שחיפש. הוא הרים את הנייד שלו וחייג. מתתיהו, זה דניאל, יש לך דקה בשבילי? מתי ספיבק, שבדיוק עמל על כתיבת הדוקטורט שלו אליו הגיע בתהליך מזורז כראוי לעילוי כמוהו, שמח לשמוע את קולו של חברו הוותיק מימי החממה. דניאל שלח אליו את הצילום של האותיות שצייר, ומתי ניגש אל המחשב המשוכלל שלו והחל לתקתק במהירות. אוקיי, התרגום של מה ששלחת לי הוא דגים פוג'יאן. מה? שאל דניאל באכזבה. אתה בטוח? אתה בטוח שכתבת את האותיות נכון? שאל מתי. דניאל נהנח. ממש לא. אוף, למה הם צריכים כל כך הרבה אותיות? חכה שנייה, אני מריץ חיפוש על המילים האלה בכל זאת, אמר מתי. בשביל מה? מלמל דניאל. אחרי כמה שניות נשמע שוב קולו של מתי. מעניין, יש רק תוצאה אחת לצירוף הזה. זה מפעל קטן לשימור דגים בעיר שנקראת ווהן. בחיים לא שמעתי על העיר הזו. גם אני לא, עוד עמדתי והמשיך לתקתק ברקע. אבל מסתבר שזו העיר הכי חשובה במרכז סין. יש בה יותר תושבים מישראל כולה. הבנתי, אמר דניאל. טוב, זה לא מה שחיפשתי בכל מקרה, בטוח התבלבלתי איפשהו. אני שולח לך לינק לאתר של המפעל הזה ליתר ביטחון, דבר איתי אם אתה צריך עוד משהו. דניאל הודע למתי וסגר את השיחה. בחיים אני לא אמצא את המבחנות האלה, אמר לעצמו. מתי שלח אליו בינתיים את כתובת האתר ודניאל בהבא ביוש. הוא הכיל תמונות של ארגזי קלקר לבנים מלאים בדגים ומלל אינסופי בסינית. דניאל עמד לחבות את דפדפן כשעיניו נתקלו פתאום בתמונה קטנה בשולי האתר. דניאל התקרב אל המסך. זה הוא? לא יכול להיות, אמר לעצמו. בתמונה נראה סיני קשיש לוחץ יד למישהו שדניאל הכיר היטב. זה היה אלכסנדר גלפנד. דניאל לחץ בהתרגשות על הכפתור המתרגם אוטומטית את הדף והגדיל את התמונה. אדון גלפנד, הבעלים החדשים של מפעל הדגים פוג'יאן, היה רשום בתחתיתה. דניאל החביר. אומר לעשות חיפוש בגוגל על גלפנד. אתר אחד פירט את רשימת עשרות החברות שבבעלותו. כולן היו חברות ענק המגלגלות מיליוני דולרים בשנה. למה שהגלפנד הזה יקנה מפעל קטן לשימור דגים בסין? ולמה שהמפעל הזה יעשה סכין עם טרוריסט איראני? שום דבר פה לא נראה לו הגיוני.
המעט שהוא יכול לעשות הוא לברר למה קנה המיליארדר הרוסי את המפעל הסיני. הוא ידע שבשביל זה יהיה עליו לעשות משהו שלא עשה כבר חודשים. לדבר עם אלאלי. באצבעות רועדות הוא חייג את מספרה, וליבו פעם בחוזקה. אחרי כמה צלצולים ענה לו קול לא מוכר. כן? מי זה? אלאלי שם? היא עסוקה כרגע, אני העוזרת האישית שלה, אני יכולה לרשום הודעה? תמסרי לה שדניאל חיפש אותה. מה השם משפחה? דניאל נאנח. דניאל שהיה חבר שלה 5.5 שנים. זה השם משפחה. שתיקה הסתררה מעברו השני של הקו. דניאל שמע ברקע מוזיקה ג'אז עליזה ושקשוקי כוסות. מה זה הרעש הזה? שאל דניאל. קוקטייל התרמה חגיגי לתחילת הקמפיין. אני אמסור לה בשנייה שהיא תתפנה. העוזרת עמדה לנתק. שנייה, עצר אותה דניאל. איפה הקוקטייל הזה? הוא למוזמנים בלבד. איפה זה? התעקש דניאל. העוזרת יססה כמה שניות ואז השיר בלחש. בהיכל התרבות. דניאל קם במקומו, שם על עצמו מעיל ויצא מהבית. העיר וואן, מחוז חובי, מרכז סין. 27 לנובמבר, 3:40 לפנות בוקר. אולם העבודה במפעל הפוג'יאן היה מלא בעשרות פועלים ופועלות. ריח עז של דגים עמד באוויר. שעות הלילה היו השעות העסוקות ביותר במפעל המשפחתי הקטן. מסעיות פרקו את הסחורה הטריה ועובדי המפעל עמלו בזריזות למיין את הדגים ולארוז אותם בארגזים שנעו על גבי מסילות שחצו את האולם. איש מהעובדים לא הבחין בשליח שחמק פנימה, אוחז בידו מזוודה כסופה. המשך יבוא מחר.